התחלתי בעסק מלמודו פידלמן רסטורציות ורהיטים עתיקים, אני מוריש לנוח פידלמן, בנו של יעקב, שהיה לי כמו בני שלי. צריך לעזור לאבא עכשיו, נוח. היום שאבא שלי הסכים לקבל עזרה. כך. אתה יכול להתחיל מתי שאתה רוצה. בלי הסדנה הזאת, הוא גמור. 40 שנה הוא שמה. זה יפה פה. חבל שאני לא באה פה יותר. יש לך זמן לקפה? בחור חדש. אתה יודע עליו משהו? מי הוא? מה הוא? שחרי את היום. שחרי. תגיד, לא באת לעבוד אצלי. לא עושים דבר כזה. איזה דבר? אבא, העסק שלך מת. מי משפץ ריטים היום? אם אני אגיד לך שיש לך פה משהו בסדנה ששווה את כל החובות שלך ואת כל מה שאתה עושה בשנה,